שלום לכם, ערב טוב. מנצחים ביחד, זו הכותרת של התוכנית שלנו מאז החלה הקורונה, אבל אני מרגישה שזה מתאים לנו גם בימים האלה. המילים האלה מדויקות לא פחות, כואבים ביחד, מנצחים ביחד. את השעה הקרובה נקדיש לספר סיפורי נופלים ובני משפחותיהם לאורך ההיסטוריה של מדינת ישראל, מלוחמי גוש עציון ועד צוק איתן, נלמד עליהם ומהם, בתפילה שנהיה ראויים להם, שנזכור איזו מדינה אנחנו רוצים שתהיה לנו לאורם. ונפתח בגוש עציון, בדלת באייר, היום, בדיוק לפני 72 שנים, נפל קיבוץ כפר עציון. 127 מתושבי הקיבוץ ומגיניו נהרגו, ובסך הכל כ-240 תושבי הגוש ולוחמים נפלו בהגנה על גוש עציון. רוב המשפחות השכולות מציינות את יום הזיכרון פעמיים, פעם אחת יחד עם כל עם ישראל, ופעם אחת את יום הזיכרון הפרטי שלהם באחד מימות השנה. אבל אצל ילדי כפר עציון, יום הנפילה הוא ד' באייר, יום הזיכרון לחללי צה"ל, ולמעשה ניתן לומר שיום הזיכרון הכללי נקבע על פי יום נפילתם ונפילת הגוש, והשדר האחרון, מלכה נפלה. שלום ליוחנן בן יעקב, בנו של רב טוראי יעקב קלפהולץ, שנפל בכפר עציון היום בדלת בייר לפני 72 שנים. שלום וברכה. אז היית בן 3 בסך הכל, כשפינו אותך יחד עם אמא ואפשרו בעצם ללוחמים להילחם בכפר עציון. אני מניחה שלא זוכרים הרבה מהגיל הזה, אבל בוא תתאר לי את היום הזה, ד' באייר. אתם נמצאים בירושלים, האימהות והילדים במנזר אטיסבון, ומה קורה בקיבוץ באותה שעה? מה שקורה הוא שהקרב האחרון מתנהל במשך יומיים. אתמול והיום, לפני 72 שנים, ביום הראשון נכבשו המשלטים מסביב, היום השני ייעד הלגיון הערבי שתקף את גוש עציון, לכבוש את כפר עציון, שהיה היישוב הגדול, המרכזי, החשוב, מבחינת כל המערכות, ואחרי קרב מאוד קשה וניסיון פריצה אחד ושני, הם כשלו 9 פעמים בניסיון לפרוץ לתוך הקיבוץ, למרות שהם היו בכוחות עדיפים, בלי שום השוואה למה שהיה פה למגינים, ואז הם הצליחו לפרוץ לתוך הקיבוץ, היו למעשה שני ניסיונות כניעה, אחרי שבתוך כפר עציון היו כבר 25-30 משוריינים של הליגיון ואלפי חיילים, הכניעה הזאת לא נתקבלה והקרב נמשך, עד שמצאו את מותם אחרוני הרוגים בתוך הבונקר, שגם משם הליגיון ניסה להיכנס, ניסה להוציא את האנשים החוצה, הם סרבו, ירו, השליחו רימונים, והתוצאה הייתה שה ליגיון פיצץ את הבניין שקרס אל תוך הבונקר. היום יש שם באתר הזה מרכז הנצחה ומורשת של גוש עציון. כן, אני צריך לומר, אנחנו מדברים איתך 72 שנים אחרי בכפר עציון, אז תכף נגיע לשיבה, אבל עוד רגע לאותם רגעים, נמצאים שם פצועים בתוך הבונקר, בחוץ אנשים שרוצים להיכנע כמו שאתה מספר, אבל זה לא מעניין את האויב, ובסופו של דבר הורגים אותם, ואתם בעצם נמצאים, הילדים והאימהות בירושלים, והאימהות שומעות את הקשר, שומעות מה קורה שם. תראי, ראשית אני רוצה לומר שהתמונה של הקרב האחרון היא יותר מורכבת. נעשו ניסיונות קנייה כלליים, לא כיבדו אותם, אבל זה מורכב להסביר את זה בתוכנית כל כך קצרה. כן. התנהל בכפר עציון קרב קשה, נוקב מעין כמוהו, ובקרב הזה נפלו חלל 127 לוחמים, 4 הצליחו להימלט. הקשר בין ירושלים, בוודאי במקלט הזה שאנחנו ישבנו בו במנזר, היה מאוד רופף, אבל הבשורה הגיעה. עכשיו צריך להבין שכשנודע שכפר עציון נפל בקרב, וזה היה בשעות הצהריים המאוחרות, 2, אולי 3, נודע בגלל שביישוב סמוך פה, קיבוץ הסמוך, מסעות יצחק, שמעו פרץ חזק מאוד של יריות מכפר עציון, ואחר כך רגע של שקט מוחלט.
והיה ברור, ואז נמלט בחור אחד מכפר עציון, ובערב הגיע למסעות יצחק, פצוע, התגלגל, ולא ידעו באותם ימים מה בדיוק קרה. ידעו שהמון חברים נהרגו, אבל לא הייתה תמונה עד כדי כך בהירה כמו שאני מכיר אותה היום. כן. היא לקחה רק כמה שבועות עד שהתבררה התמונה. ויום למחרת, ה' באייר, הוקמה מדינת ישראל. כל אותם אלה שנפלו היו מצד אחד בהבנה שיכול להיות שהם הולכים להרג עוד רגע, ומצד שני עם תחושה עמוקה של שליחות, שהם יודעים שהם בעצם מביאים להקמת מדינת ישראל. הם לא ידעו כמובן שזה יהיה יום למחרת. תראי, האבות שלנו, רבים מהם, כתבו בימים האחרונים, כמו שאבא שלי כתב, אינני יכול להשתחרר מהרגשת העושר שנותנת בי התקווה שבנינו יגדל במדינה עברית. וזה כתבו עוד ועוד מן החברים, הם הכירו בעובדה שהם נכונים להקריב את היקר ביותר, גם את חייהם, אם זה נדרש, על מנת שלעם ישראל תקום מדינה, וזה בא לידי ביטוי במכתבים של חברים רבים באותם ימים. היו אנשים עם תחושה שהם באווירת מצדה, היו אנשים שחיו עם ביטחון הרבה יותר גדול שיחזיקו מעמד, אבל ברגע שכפר עציון נפל, אמרתי מול כוחות אויב עדיפים בלי שום השוואה, היה ברור במסעות יצחק, אין צורים ורבדים, שלושת הקיבוצים והיחידות המגויסות שהיו פה, שהלגיון עדיף 10,000. בלילה הסדיר בהנחיה של בן גוריון, גלילי הסדיר יחד עם הרב הרצוג ועם הצלב האדום, הסדירו כניעה. אנשי גוש עציון שנותרו כן. בכלל לא ידעו שמסדירים עבורם כניעה. הם חשבו למשל לברוח להרים, כן. הם הבינו שאי אפשר להמשיך ככה את הקרב. אבל הוסדרה כניעה, וביום שישי אחר הצהריים לקחו הלגיון הערבי בשבי כ-320 יהודים, חברי הקיבוצים והיחידות המגויסות, מי שהיה עד למעמד הזה וסיפר לי על כך בסיור אישי שהיינו פה שעות ארוכות, זה היה יצחק רבין, הוא אמר לי, אנחנו עמדנו ביום שישי אחר הצהריים, במעלה החמישה על הגג הגבוה, הוא היה מפקד חטיבת הראל, חטיבת כן. הפלמ"ח, שהייתה אחראית גם על המרחב הזה, והם ראו את השבועים יוצאים, הליגיון לוקח אותם, והם ראו את היישובים עולים באש, הוא אמר לי, 4 מדורות ענקיות, כיוון זה יום שישי, אז זה היה נראה לו כמו נרות שבת ענקיים, ואז רץ הקשר שלו מלמטה וצעק, מזל טוב, מזל טוב, ורבין אמר לו, תשתוק, תשתוק, והקשר עוד פעם, מזל טוב, בסוף הקשר הצליח להכניס כמה מילים. בן גוריון הכריז על מדינה, הודיעו בקשר. לימים ניסח מישהו שמדינת ישראל הוקמה לאורו של לפיד גוש עציון הבוער, ואני חושב שאת הביטוי הכי מתמצת של העניין הזה, נתן הרב הרצוג, הרב הראשי לארץ ישראל, שנטל את הביטוי, את הקוד בקשר, כפר עציון נקראה מלכה, כן. והרב הרצוג אמר, מלכה נפלה, מלכות קמה. מלכה נפלה היה הסדר האחרון מכפר עציון. בירושלים הבינו שיש אסון, שזה נורא, כן. אבל לא ידעו פרטים. ורק מאוחר יותר, כשהגיעה רשימת השבועים, אז התברר הממדים האיומים של האסון הזה. כן, צריך להבין, היישוב כולו מנה כ-600,000 איש, אנחנו חושבים על במושגים גם של היום 127 הרוגים, 240 הרוגים בכל הגוש, זה מספרים בלתי נתפסים גם היום כשאנחנו 9 מיליון אזרחים במדינת ישראל, צריך להבין את המכה הקשה באמת ליישוב כולו. אנחנו נקפוץ 19 שנים קדימה, ילדי כפר עציון, יתומי כפר עציון וילדי כפר עציון גדלים, כשתמיד מסתכלים מרחוק על כפר עציון ומבטיחים לעצמם לשוב, ועשיתם זאת, ואתם נכון. היום חיים בכפר עציון, יש לכם ילדים ונכדים, אני לא יודעת אם יש כבר נינים, אבל פשוט מדהים.
זה נכון, אני יכול לומר שהייתי בן כפר עציון הראשון שהגיע הנה ממש יום אחר סיום מלחמת ששת הימים, היא הסתיימה בשבת, יום ראשון בבוקר הייתי, כי כל חיי, מאז שאני זוכר את עצמי כילד, היו קשורים בהר הרצל, בקבר האחים, שנה, פעם שנייה בחיים שלי שאני לא אהיה שם פעם אחת, כי הייתי שליח במוסקבה, ולא הצלחתי להגיע, והיו קשורים מאוד בסיפורו של גוש עציון. אולי אני אתן דוגמה דרך חפץ אחד שנמצא אצלי, ששמור אצלי. אוקיי, ממש לסיום, כן. שאני חושב שהוא מבטא את כל הסיפור. כשאני הגעתי לגיל בר מצווה, אמא שלי קרא לי ואמרה לי שהיא לא תניח לי תפילין. לא תקנה תפילין, סליחה. למה? כי אבא נהרג כשהייתי בן 3, והוא השאיר זוג תפילין, וזוג התפילין האלה מלווים אותי עד היום. כשגדלתי, בגרתי, הבנתי שכשאבא שלי הגיע לגיל 3, אמא שלו קרא לו ואמרה לו בדיוק אותו משפט, לא נקנה לך תפילין, כי אבא שלך נהרג על ידי הפולנים שם כשהיית בן 3, התפילין חיכו 10 שנים, ואני יכול לומר שהתמצית ההוויה של מדינת ישראל אצלי, מתמצאת בעובדה שאחרי 2 דורות של אובדן, של יתמות, של שכול, אבל זוג התפילין הזה עובר, והוא נשאר אצלי ואני לא הנחלתי אותו ברוך השם ילדינו שקנינו להם תפילין, ונדמה לי שזה מקפל את הסיפור העמוק של המסר שעולה לפחות מהסיפור שלי, של משפחתי. בצורה מדהימה, יוחנן בן יעקב, תודה רבה על השיחה הזאת. ורק בריאות. תודה לכם, ושיהיה לכל עם ישראל יום עצמאות שמח. אנחנו צריכים הרבה שמחה ימים הקשים האלה. בהחלט, תודה, יום עצמאות שמח שיהיה. אנחנו מתקדמים. בסוף נובמבר 1987, כסלו תשמ"ח, ליל הגלשונים, גיא נתנאל, לוחם בחטיבת הנחל, רץ לעבר המחבלים שהגיעו בגלשונים מלבנון, אבל הם הצליחו לפגוע בו קודם. גיא וחמישה מהחברים שלו נהרגו. גיא היה בן 19. כשנפל, ואיתנו עכשיו פלג נתנאל, אח של גיא, שלום. שלום. תודה שהגעת. בן כמה היית? הייתי בן 9, כיתה ד'. מה אתה זוכר? מהיום הזה? ממש מהיום. סיפור די מדהים שאני זוכר, זה שפשוט הייתי ער בלילה הזה, שנתי נדדה, פשוט הייתי תלמיד קצת לא טוב בבית ספר, ורציתי נורא שיקרה משהו ושאני לא אלך לבית ספר באותו יום. והיה אז נהוג לחתום כזה הפרעה ביומן, לא סיפרתי להורים, והייתי ער. עד שדפקו לנו בדלת. וואו. כן. ופשוט שמעתי את הכל. כמובן שאחרי זה, בשנים הראשונות, לקחתי את זה גם על עצמי, את העניין הזה, עד שהבנתי שזה סתם מקרי, אבל כן, טראומה קשה. מחשבה של ילד, וואו, לחשוב שזה בגללו. כן. וואו, קשה, קשה. מה אתה יכול לספר על אחיך הגדול? יש ביניכם עוד אחים? יש בינינו עוד אחי, יש בינינו הפרש של 10 שנים. כן. גיא צריך היום להיות בן 52, נהרג בגיל 19. יש לי עוד אח גדול, ויש לי עוד אח קטן. את האמת, אם נגיד בכנות, קשה לי להגיד שאני ממש זוכר. הדברים הם יותר כאילו נרכשים מהווידאוים שנשארו, מהתמונות. יש וידאוים. יש וידאוים, כן. יש הרבה עיסוק שלי, בעיקר בהנצחה שלו. זה מאוד מאוד חשוב לי. בעיקר בשביל ההורים העיקרים. הוא היה ממש יפה, הבלורית והתואר כפשוטו, כאילו נכתב עליו. ממש. בלי זה, ממש. אנחנו רואים אותה? לא רואים. כן, זה, הנה, מי זה? זה גיא. זה גיא, רואים אותו כשהוא קטן. כן. אהב לטייל. אהב לטייל, היה צופיפניק. צופיפניק. אני רואה אותו מטפס כמו כל. מתנדב במד"א. מה קרה לבית מאז? הבית לא נשאר אותו דבר, מן הסתם. אבל ההורים
עוד שלושה ילדים לגדל, והמשכנו עם, עם הדבר, פשוט לחיות עם זה. אני חושב שגדלנו קצת יותר, אי אפשר להמשיך לחיות עם הכאב כל הזמן, 24/7. כמובן שזה יושב על כל אחד, אבל החיים ממשיכים, ויש נכדים, וקורים דברים טובים, ואנחנו אנשים חיובים. כן, ואיך ההורים שלך עם העובדה שעכשיו אי אפשר ללכת להר הרצל? אז ההורים שלי בסדר עם זה, ההורים שלי מקבלים את, את הגזרה הזאת בצורה מאוד טובה. אבא שלי אתמול נשא נאום, הוא יושב ראש יד לבנים במבשרת ציון, והוא קרא להורים לא להגיע, למרות הכל, ואפשר מרחוק, ואפשר לחכות. זה, כמובן שאנחנו לא שופטים אף אחד, אבל כן. אנחנו חושבים שזה בסדר. כן. ושהבריאות יותר חשובה. ואתה כן עלית לקבר. כן, אז אני הצטיידתי אתמול והחלטתי לעשות טקס עם עצמי, והצטיידתי בנר נשמה, תפילה, ועליתי לקבר, וחשבתי שאני אקרא קדיש לבד. אמרת פעם קדיש? לא, ממש לא. יש את אבא. אבא קורא קדיש, והוא האוטוריטה לעניין, וזה גם מרגש בפני עצמו, שזה פעם ראשונה בעצם, זה מאוד מאוד מרגש. הייתה שם עוד משפחה, המשפחה הצמודה, לקבר של גיא, שם החייל דוד אפריאט, הוא נהרג שבוע לפני גיא, ב-14 לנובמבר, גיא נהרג ב-25, גיא אפילו הספיק לספר לאימא שחייל ירושלמי נהרג. וואו. שזה שמעתי היום ממנה. וואו. וכל המשפחה שלו הגיעה ואמרנו שאנחנו נעשה טקס משותף. וואו. ומצאנו מניין, זה היה קשה, 20-25 דקות למצוא אנשים, ועשינו טקס כהלכתו, וזה פשוט היה מרגש מאוד. בהחלט מרגש. אנחנו נמשיך לדבר עוד רגע, אבל אני רוצה לצרף לשיחה שלנו עוד סיפור, עוד מקרה. בינואר 2009, מבצע עופרת יצוקה ברצועת עזה, דביר עמנואל, זיכרונו לברכה, לוחם חטיבת גולני, נפל, היה הנופל הראשון במבצע, ואיתנו דליה עמנואל, אימא של דביר. שלום. שלום וברכה. אני מניחה שאלה ימים מורכבים וקשים תמיד, השנה זה קשה יותר? זה קצת יותר קשה, משום שגם חסר החיבוק, חסר המפגש האישי עם כל החברים, עם כל המשפחה, וגם קשה מבחינה טכנית. אני מוצאת את עצמי היום ואתמול עסוקה מבחינה טכנולוגית, כל הזמן מפגשים בזומים וסרטונים בוואטסאפים, וממש הם רגע דל. כן. יש כאלה שמאוד קשה להם להיזכר עוד פעם בפלשבקים ביום ההוא. זה משהו שקורה גם לך בימים האלה? זה מורכב. מצד אחד זה קשה, באמת, אבל היום זה כמו כל יום אחר במשך השנה, בשבילי. את דביר אני זוכרת כל יום, כל רגע, כל שנייה. אבל זה קשה גם בגלל שהחברים חסרים. כן. העטיפה הזאת של כולם. כן. דליה, חצי שנה אחרי שדביר נפל, קרה לך משהו מדהים במקרה, אבל אומרים שאין כזה דבר במקרה, רק מהשם. בחילוף אותיות. נכון. חצי שנה אחרי שדביר נפל, אני הייתי בכעס נוראי כלפי הקדוש ברוך הוא. אנחנו משפחה דתית, מאמינה, ובכל זאת, אחרי שדביר נפל, זה קרה 2 ו-10 חודשים אחרי שבעלי נפטר, ואני הרגשתי שאני קיבלתי שתי מכות רצופות, ולא הבנתי על מה. הרגשתי שאני כאילו קיבלתי עונש, באיזשהו שלב, אחרי היום הולדת של דביר, התחלתי לדבר עם הקדוש ברוך הוא אחרי חצי שנה שלא דיברתי איתו, וביקשתי ממנו סימן שאני במציאות, כי חשבתי שאני משתגעת, חשבתי שאולי אני חולמת, אבל אם אני לא חולמת, אז תן לי סימן שאני במציאות. והסימן הזה הגיע, כי כעבור כמה שבועות, הבת שלי ביקשה שנלך לחוצות היוצר בירושלים, להופעה של מאיר בנאי, זכרו לברכה, ואנחנו ככה הולכות להופעה,
וחמש דקות לפני שמתחילה ההופעה, אני מרגישה שמישהו מוגע ככה בכתפי, עושה לי מעין טוק-טוק כזה על הכתף, אני מסתובבת, אני רואה ילד קטן, מעריכה שהוא בין 2.5-3, ילד יפה תואר, עיניים כחולות, טלטלי זהב וחיוך של מלאך. ואני ככה נשבט בקסם המופלא הזה, ואני פונה אליו ושואלת אותו, שלום, איך קוראים לך? והוא אומר לי, אשל. ואני שואלת אותו, אתה רוצה להיות חבר שלי? והוא אומר לי, כן, עם חיוך. ואני שואלת אותו, אתה רוצה לשחק איתי? כן. ואז אני מציעה לו לבוא לשבת לידי. וכשאני אומרת לו, אתה רוצה לבוא לשבת לידי? אני שומעת את אבא שלו מאחור, אומר לו, אשל, אולי תבוא לשבת לידי וליד דביר? וכשאני שומעת את השם דביר, אני מסתובבת לאחור, רואה את האבא מחזיק תינוק קטן, ואני פשוט נפעמת, ואני שואלת אותו, סליחה, בן כמה התינוק? הוא אומר לי, בן חצי שנה. אני שואלת אותו, הוא נולד לפני עופרת יצוקה, או אחרי? והוא אומר לי, אחרי, ולא יכולה להתאפק יותר, ואני שואלת אותו, במחילה כמובן על ההתעניינות ועל החוצפה שלי, שאני בכלל פונה אליהם, אני שואלת אותו, למה קראתם לו דביר? וואו. ואז הוא אומר לי, כי החייל ההרוג הראשון של עופרת יצוקה הוא דביר, שמענו את הסיפור שלו, והחלטנו לקרוא על שמו. וואו. ואני אומרת לו, בשיא התמימות, אתה יודע, אני אמא שלו. אשתו שישבה לידו קופצת ואומרת לי, לא נכון. אמרתי, מה לא נכון? אני אמא שלו. ואז היא אומרת לי, רגע, איך קוראים לך? ואיפה אתם גרים? וכו'. ואחרי שהיא מאמתת את הפרטים, היא אומרת לי את המשפט הבא, דביר שולח לה חיבוק גדול דרכנו. וואו. וכשהיא אומרת לי את המשפט הזה, אני מרגישה מעין פעמון כזה שמצלצל לי בראש, ואומר לי, את רצית סימן? הנה הסימן. התחילה ההופעה, אחרי השיר השני, אני קמתי ועזבתי עם הבת שלי, כי לא יכולתי יותר לשבת שם, לא לפני שהחלפנו טלפונים עם המשפחה, ואז למחרת שירי, האימא, כותבת לי מסרון, אלוקים לא מפקיס דם אנשים. ואז אני הדבנתי, אני קיבלתי תשובה ישירה. וואו, אני במציאות. מציאות מראה, אבל זוהי מציאות. את כתבת ספר בעקבות כך, נכון? נכון. ספר שנקרא חיבוק מדביר. כן. את יודעת, אנחנו מנסים, אנחנו רוצים לשמוע על הנופלים, ואנחנו רוצים להיות אנשים טובים יותר בעקבותם. ואני רוצה לשאול אותך, מה אם יש דבר אחד שאני צריכה להגיד לך שאנחנו יכולים ללמוד מדביר? מה הוא יהיה? אני אספר את זה בסיפור קצרצר. כן. כשדביר נכנס, לפני שדביר נכנס לעזה, היה לנו איזשהו הסכם בינינו. אמרתי לו, דביר, אני חייבת לדעת מתי אתה נכנס לעזה. הוא אומר לי, אמא, אבל אסור לדבר על זה בטלפון. אמרתי לו, אין בעיה, תשלח לי מסרון. תכתוב לי, אני שומר על עצמי. רציתי שהוא יבטיח לי שהוא שומר על עצמו. ואז זה מצא חן בעיניו, ובאותו מוצאי שבת, לפני שהם הפקידו את הטלפונים וסגרו אותם, לפני שהם נכנסו לעזה, הוא שולח לי את המסרון באלה המילים. לאמא שהכי יקרה לי בעולם, אוהב אותך, אשמור עליי, על עצמי, תשמרו אתם על עצמכם, ובעזרת השם נחזיר את הכבוד של עם ישראל. זה אלה מילות ה-SMS עד היום בטלפון שלי. וואו. ואני, אחרי שהוא נפל וקיבלנו את הטלפון, ופתאום אני נזכרת, רגע, הוא שלח לי מסרון, ממש לפני שהוא נכנס, אנחנו פותחים את הטלפון שלו, ואני פותחת את הטלפון שלי, okay. והחלטנו שמהמסרון הזה אנחנו יוצרים צוואה, והצוואה היא המשפט האחרון שהוא כתב לי, בעזרת השם מחזירים את הכבוד של עם ישראל. הבת שלי עצבה סטיקר, והסטיקר הזה מודבק על אלפי מכוניות פה בארץ וגם בעולם, וזאת הצוואה, וזה המסרון, וזה המסר שאנחנו רוצים להעביר. אנחנו לוקחנו את זה קודם כל על עצמנו כמשפחה, ואנחנו מנסים להעביר את זה, מחזירים את הכבוד של לעם ישראל, אם זה לדבר יפה אחד לשני, אם זה לאהוב אחד את השני, אם זה להאיר פנים זה אל זה, פשוט להחזיר את הכבוד לנו, שיתייחסו אלינו בכבוד, ואנחנו נתייחס לכולם בכבוד. דליה אימנואלוף, אין מילים, תודה רבה וחיבוק גדול, גם אם זה וירטואלי וגם אם זה ימים שאי אפשר להתחבק באמת. תודה לך שהיית איתנו. תודה, תודה. אנחנו עכשיו ליוני 98, ראש חודש תמוז, תשנ"ח, סמל אור כהן, לוחם בחטיבת הנחל, בקרב בלבנון, לצד מפקדו סגן עמית אסולין, נופל מפגיעת מטען חבלה, הוא בן 20 בנופלו, ואור חבר שלך, פלג.
עשר שנים אחרי שאתה מאבד את... כן, 11 שנה אחרי זה יוצא, משהו כזה. אחרי שאתה מאבד את אח שלך? אחרי שאני מאבד את אח שלי... אתה כבר גדול? אני כבר גדול, אני בעצם משלים את מה שהיה חסר לי, ומבין את התמונה איך היא נראית מהצד, מהצד שאני גדול, שאני חייל. תסביר, מה ילד בן 9 לא מבין? בזמנו לא לקחו אותי ללוויה. ומבחינתי, הלוויה של אורי הייתה הלוויה גם של גיא. אור היה חבר מאוד מאוד קרוב אליי, וזה פשוט סגר לי המון המון מעגלים. כאילו, התמונה הוא שלמה, מבחינתי, שאור נהרג. זה היה... אור שירת איתך? אור שירת איתי בנחל בגרעין, הוא יצא למסלול והיה... הוא היה חייל בפלחן הנחל, ואז נפרדו דרכנו בצבא, אבל המשכנו כמובן להיות בקשר ולהיות חברים צמודים. ובוקר אחד אבא מאיר אותי ואומר לי שאור נהרג, בוא ניסע למשפחת כהן. איך מצליחים לספוג כזה דבר שוב, או שלא? לא מצליחים. אין לי תשובה... זה קשה מאוד. זה קשה מאוד, וזה... אני אומר את זה, לפעמים זה נשמע נורא, אבל אני חושב שזה היה לי יותר קשה מאשר שהייתי ילד בן 9, שפחות מבין. זה באמת משלים לך משהו. אתה באמת מבין מה זה אובדן. כן, פתאום אולי את ההורים אפילו. כן. את ההורים, את החברים, זה הכל ראייה אחרת לחלוטין. מה אפשר לספר על אור? פשוט ילד מקסים. מנהיג, כדורסלן, צופיקניק, כובש לבבות, מחמל נפשי. מתגעגעים כל יום גם. ואם ככה אנחנו הולכים בקטע של ללמוד, לקחת משהו אחד כדי שנהיה יותר טובים. באיזה קטע? שאנחנו אומרים, אתה יודע, במותם ציוו לנו את החיים, זה גם לקחת מהחיים שלהם איך לחיות. אם יש דבר אחד שאתה אומר, בוא נדבר על אור ואחר כך... אז כמו שאמרתי קודם, אנחנו אנשים חיוביים. וגם שאני סיפרתי היום לילדים שלי על גיא, יש לי 4 ילדים וסיפרתי להם על גיא, אז אני חושב שחשוב מאוד לספר להם לא רק את ה... חשוב לספר להם סיפורים שמחים. כן, לא רק את המוות והאובדן. אז אני לא זוכר הרבה באמת מגיא, כי הייתי מאוד קטן, אבל את ה10 סיפורים שאני כן זוכר, החיובים, אני חושב שכן כדאי לספר את הדברים האלה, ולהיות עם הדבר גם ברוח טובה. אז בוא ניקח מגיא משהו. סיפורים טובים? משהו שאתה אומר... ככה אני רוצה שהילד שלי ילמד מגיא. אוקיי. חברים של גיא היו מאוד מופרעים. יום אחד לקחו לי את האופניים, החליטו שהם לוקחים לילד בן 8 את האופניים, והם היו בני 16 או משהו כזה, 17, והם רוכבים לי על האופניים. אז אחד המחורים הכי גדולים עלה לזה, ואני כבר אומר, אוי ואבוי. והגלגל מתעקם כזה לחלוטין, הורס לי את כל האופניים. וגיא לא ויתר, והכריח אותם לקנות לי חדש. ויום אחד כל החברים שלו פורצים הביתה איתו, עם הפתעה ארוזה גלגל. גלגל חדש. אז כזה הוא היה. אחד מיני רבים הסיפורים, אבל באמת אין... אם לא אמרת האמת, אין המון. כן. וזה כואב. וזה סיפור אחד שמעיד על פשוט מתיקות כן. של ילד. אתה רוצה לספר משהו על אור? קשה לי קצת. לא, פשוט מתגעגע אליו. היינו מעבירים הרבה ימי שישי ביחד, אחרי שהיינו חוזרים מהצבא, גם שוב, שלא היינו ביחד. נפגשים ומדברים ושיחות ופשוט געגוע. כן. געגוע. פלג, תודה רבה ששיתפת אותנו. תודה. חיבוק וירטואלי לא בגלל הקורונה, אלא בטעמים אחרים. תודה רבה. תודה לכם.
אנחנו לאוגוסט 2014, מבצע צוק איתן. רב סרן בניה שראל נופל בקרב בפעתי מורג שעל יד רפיח בדרום רצועת עזה, יחד עם סגן הדר גולדין וסמל ראשון ליאל גדעוני, שאת חבריו פגשנו כאן בשבוע שעבר. בניה היה בן 27 בנופלו, ואיתנו יועד קפלן, חבר של בניה, שלום. שלום. טוב, אני אשאל אותך על על היום הזה שבו נודע לך שבניה נפל. יום שישי, זה מתחיל עוד לפני היום הזה, בניה, מבצע צוק איתן, לא הרבה לפני זה, בניה מקבל את הפיקוד על סיירת גבעתי, אבל מה שלכולנו היה ברור שבניה הוא זה שיחזור ויספר את הסיפורים, כי הוא היה המספר סיפורים, הוא היה מסמר הערב, נכנס לאירוע, כולם משתתקים, הוא מספר את הסיפורים שלו שעה, שעתיים, שהוא צבר וזה, והולך. לכולנו היה ברור שהוא יחזור ויספר את הסיפורים. ואנחנו עומדים גם משהו כמו שבועיים לפני החתונה, באותו יום שישי. שלו. שלו. ופתאום טלפון. וכל התקופה הזאת, אני מניחה שהולכים, כמו כל עם ישראל, עם מועקה גדולה בבטן, ותפילות ופחד, לא? נכון, נכון. זה תקופות שלא לפני כל כך הרבה זמן, אני מניח שעדיין צרובים בזיכרון הקולקטיבי שלנו, ש... ככה זה נראה מבצע צבאי, הבנים שלנו שם, החברים שלנו שם, האבות, הדודים, אין בית שלא מכיר מישהו וכולם מסתובבים באיזה מתח כזה, נכון? ואז טלפון? ואז טלפון מחבר שאומר את המילה בניה ומשתתק, משתנק מדמעות. בניה נפל. אני חושב שכבר שמענו על זה שהיה איזה אירוע דרמטי ברפיח, שהייתה שם איזו התלקחות. אני חושב שזה כבר התגלגל בחדשות, אבל שוב, לא דמיינתי שזה קשור אליו. ופתאום הטלפון הזה שאומר, בניה נפל. וקיבלנו איזושהי החלטה להגיע לשבת לקריית ארבע. היינו מתוכנים להיות שבת בבית ולא זה, אבל אמרנו... אליו ש... בעצם. אל המשפחה, כן. אל הקרובים, המשפחה, אל החברים. בניה באמת, סריית ילדים שיזכו לאורך ימים עד 120 נקראו על שמו, כי באמת בניה היה מין כוכב כזה, כמו שהתחלת ואמרת. מה היה בו, מה הקסם? א', גם אנחנו זכינו, יש לנו, הבן השלישי שלנו קרוי פאר בניה על שמו. והוא מקסים והוא מדהים, ואני... זה פשוט עזוי לי שאני מסתובב וקורא לבן שלי בשם של חבר שלי, כי זה... זה לא אמור להיות ככה. ובניה, כן, הוא היה הדמות הססגונית, שתמיד נהנו לצלם אותה, ויש עליו סדרה, ויש עליו לא יודע מה. מה היה בו? אני חושב שהיה בו שתי תכונות מאוד משמעותיות. א', הייתה בו עוצמת חיים מאוד גדולה. הוא חי את החיים בווליום גבוה. הוא חווה כל דבר מאוד חזק. ודבר שני זה שהוא מאוד דבק בדרך שלו. וזה מגיע מהמשפחה, אבא שלו, הרב שלום, גם דמות שיש כיוון ויש דרך וצריך, והולכים איתה, ובניה היה כזה. ותמיד הייתה לו דרך כזאת, ותמיד הוא הסתבך בגללה. זה גם חלק מהסיפור שלו. כן, הוא הסתבך בגלל שהוא היה... ברור. בעל יושר קרימינלי, פעם אמרו לי את הביטוי הזה, אז יש כאלה אנשים. כן, א', בישיבה התיכונית שלמדנו ביחד, אז זה תמיד חיכוכים מול המורים ומול הזה, כן? אני חושב שצריך לעשות ככה, חושב שצריך לעשות ככה, ומה אנחנו עושים וזה לא זה. אחר כך מהצבא, שזה כבר אני שומע סיפורים, א', הוא נפל מטייס כי, לא יודע מה, התווכח עם הזה, הוא נפל משייטת כי התווכח עם ההוא, ובסדרה שיש עליו, אז הוא מתווכח עם, אלוף, עם, עם חליבה, מפקד בד אחד, עומד מולו ואומר לו, איך עושים ככה, איך עושים ככה, וקיבל את זה בכל צד בחיים שלו, נראה לי, הוא קיבל איזה יישור קצת מאנשים שהיה להם קשה שהוא נעמד מולם. מה זה עושה לחבורה? מה זה עושה לחבורה? זה מחבא, זה... מה קורה? א', החבורה שלנו במקור חיים, אז כבר ראינו... כבר ב-2008, אחיקם עמיחי, בן כיתתנו, חבר, וגם בן קריית ארבע, נרצח בנחל תלם יחד עם דוד רובין, שלמד שנה מעלינו, אז כבר ראינו איפשהו בסיפור הזה. שגם הוא מהקריה. גם הוא מהקריה, וכבר ראינו איפשהו בסיפור הזה.
אבל זה, זה, יש איזה פער, יש איזה חור, כאילו חסר... שוב, בני היה דמות, הוא לא היה כל הזמן בחבורה, אבל כשהוא היה מגיע, הוא היה המרכז, והיה קשה להתעלם מזה. חסר, חסר הסיפורים שלו, הדרמטיות שלו, הקריאת כיוון שלו. משהו בזה חסר. כן. ויש בך איזשהו רצון באמת להעביר הלאה מהדמות שלו, ממה שהוא הביא הלאה לילדים שלך, או בכלל לדורות הבאים? כן. כדי שזה לא יהיה רק חלל. כלומר, כדי למלא את החלל הזה. כן, כן. איפשהו לאורך השנים האלה, היה איזה שלב שחשבנו על זה, דיברנו על זה, ופתאום הייתה לי איזו תחושה ש... זה קשה לומר את זה, אבל הוא התנפץ לרסיסים. והרסיסים האלה מסתובבים עכשיו בעולם, ואנשים מלקטים אותם. כמו שאמרת על הילדים, שאנשים קוראים על שמו. אבל אנשים לוקחים את התכונות פנימה, ובוחרים חלק מהתכונות. מה אני מעביר ממנו הלאה? אז באמת את הישרות הזאת, את ההליכה בדרך. לא לפחד כשדברים לא הולכים, לא לפחד כשיש אתגרים, וזה לא בדיוק כמו שחשבתי. אני מאמין במשהו, אז אני עושה אותו. כן. טוב, זה מבחן גדול בשביל מי שרוצה להיות ראוי מספיק לאותם אלה שנפלו. באמת קשה. טוב, אנחנו נצרף לשיחה עכשיו את ציונה נתנאל. שלום לך. שלום. עבר המון זמן מאז שנפגשנו. אני שמחה לראות אותך, למרות שזה בהקשרים האלה. ציונה היא אלמנה של סרן יונתן נתנאל, שנפל בקרב ברצועת עזה ב-2009 במבצע עופרת יצוקה. הוא היה בן 27, והייתה לך תינוקת. יש לך ילדה כבר גדולה, נכון? נכון. 11 שנים, זה הרבה או קצת? שאלה טובה. כשמפרטים את זה לחלקים קטנים, זה ארוך וקשוח. כשמסתכלים פתאום על הזמן, זה כאילו כערף עין, 11 שנים. כן. אני מבינה שאת בעצם עוסקת ב... את שחקנית ויוצרת, ומעלה הצגות על החיים עכשיו. תספרי לי קצת איך, איך הדברים קשורים. או לא. אז תמיד התיאטרון הייתה אהבה, זה היה משהו שמאוד אהבתי והתחברתי אליו. ואני מורה לתיאטרון, ועם השנים ככה היה לי רצון ליצור איזושהי הצגה, וההצגה הזאת התבשלה ככה 5 שנים, עד שהיא יצאה החוצה, וככה חשוב לי שזאת לא תהיה ההצגה היחידה שאני אעלה בחיים שלי, אבל היו שנים שהתעסקתי, השכול היה העיסוק העיקרי, וההצגה הזו הייתה משהו מרכזי שעשיתי והתעסקתי בו. במסגרת פסטיבל ירושלים, תיאטרון תלוי מקום, היא עלתה במגדל דוד, וכל מיני ככה קהלים פרטיים שהזמינו וראו לנכון להביא את ההצגה הזאת כדי לדון בנושא השכול, ההתמודדות עם האובדן. זאת הצגה מצחיקה, כואבת, איך יוצאים ממנה? הצגה הזו משלבת גם הומור וגם כאב וגם אמת, הרבה אמת. היא לא באה להכאיב, היא באה לפתוח איזשהו צוהר לעולם הפנימי שלי, ואולי גם לדבר בשם עוד נשים, או אפילו לדבר על כל מישהו, כל אדם שאיבד משהו בעולם. בעצם היא עוסקת באובדן, איך אני נוגע בחיים שלי במשהו שאיבדתי בפער בין... רצון לחסר. בת כמה היית כשיונתן נהרג? הייתי בת 24. את מסתכלת על עצמך, נהרג. על ציונה בת 24 לפני 11 שנים, ומה, איך את רואה את עצמך אז? באמת, בסך הכל אני רואה שהייתי באמת ילדה. הרבה שנים שפטתי את עצמי מאוד על ה... דרך שבה התמודדתי, או שלא התמודדתי, או שלא ידעתי. באמת לא ידעתי. אתה לא יודע, אני לא ידעתי לאן אני הולכת, ומה זה אומר מבחינתי עכשיו להיות במקום הזה. וזה היה בבשר החי שלי לחוות את הדברים, ולהבין תוך כדי מה נכון לי, ומה לא נכון לי, ואיך אני רוצה לראות את החיים שלי, ואיך אני מתמודדת, וזה היה
יום-יום, מין סוג של מאבק בין החיים למוות, בין לרצות להנציח לבין לרצות לחיות בסך הכל. באמת חוסר ידע, והיום אני יכולה להגיד, בלי לשפוט את עצמי, למה שאני ידע, אף אחד לא מכין אותך לחיים בצורה הזאת. כן. אני יודעת שזה קשה מאוד לבקש ממישהו לתמצת בן אדם ולספר עליו בראיון טלוויזיה בשידור חי. אז אני אבקש ממך להגיד מה שאת רוצה, אם זה איזשהו סיפור על יונתן או משהו שאת רוצה להגיד עליו ולזכרו. בראש ובראשונה הוא היה האיש שלי, הוא היה האיש הראשון שלי בחיים והבעל שלי, אז באמת קשה לשתף בזה כי זה מאוד אישי. אבל אם אני מתרחקת לסיפור שהולך איתי, זה מעשייה קטנה שסיפרו לנו החברים שלו מיחידת מגלן, שככה יוני הגיע למגלן אחרי 3 שנים שהוא למד במכינה באלי, והוא היה בפער מהם, כאילו היה טיפה יותר בוגר, יותר אידיאליסט אולי, והם היו ככה יותר ילדים, והם כל מן חוו שאולי הוא מתנסה מעליהם ולא מבין אותם, ולא כל כך, לא ממש הסתדרו שם. ויום אחד הם עשו לו שיחה, כל הצוות, הם ישבו איתו, ופשוט הטיחו בו את האמת, נתנו לו ביקורת, משוב, ולא בהכרח חיובי. אז, והיו שם הרבה חבר'ה שאמרו לו דברים לא פשוטים, שלא תמיד נעים לך לשמוע. אז יוני לקח דף ועט, ופשוט עשה סבב כזה, עבר אחד-אחד, וכל אחד אמר לו את כל הדברים, כל הביקורת. יוני רשם כל מילה שהוא שמע, כל הרשימה הזאת הוא לקח, הסתכל עליהם, אמר להם, תודה שאמרתם לי, קיפל את הדף, הכניס לכיס, והם סיפרו שיום למחרת, בוקר למחרת, הוא פשוט שינה את הכל. מדהים. נהג אחרת. מדהים, סיפור באמת מדהים. אז לקחתי את זה, ממש, כאילו, לא ידעתי את זה. ידעתי בתור בן זוג שיש את המקום הזה, שהוא יכל להכיל דברים, אבל זה היה לי מאוד חזק, וזה משהו שלקחתי איתי. ציונה נתנאל, תודה ענקית שהיית איתנו, ובאמת שיהיו חיים נפלאים וטובים ושמחים, ומלא הצגות שלא רק קשורות לשכול. תודה רבה. תודה לך. בשורות טובות. תודה, אמן. להתראה. יועד, אנחנו... יש יום מיוחד לפצועי צה"ל, אבל אתה בעצמך גם נפצעת, נכון? נדמה לי, אני לא יודעת אם ראינו את זה, את הקטע, אבל בדיוק כשהודיעו על זה שיונתן נהרג, אז רואים בטלוויזיה ביקור של ראש הממשלה דאז אצלך כשאתה פצוע. נכון, נכון. אני נפצעתי במוצאי שבת בכניסה, בעצם הכניסה הקרקעית של עופרת יצוקה, מפצצות מרגמה שנפלו עלינו, על גדוד 51 שהייתי בו. ויוני נתנאל לדעתי נהרג יומיים אחר כך בעשרה בטבת. זה ממש חפף, נכון? כן. אתה הכרת אותו גם? לא. הנה, אנחנו רואים את המהדורה. הנה. זה הווידאו כשבאמת, בדיוק כשנמצאים צריכה, אז מבשרים על... נכון. על מותו. זה באמת מעגלים. של כאב ושל עוצמות גם יחד עם זה. נכון. טוב, אנחנו נראה עכשיו קטע מתוך דברים שאמרה מרים פרץ לעם ישראל. הנה. אנחנו נראה את זה. עוד. אז אנחנו בינתיים נראה את החזן הצבאי הראשי בהר הרצל. הנה. בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם כבני רשף חשו הרחיקו אוף להשיב את כבוד האדם אל ארץ צבי אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשה שאת
את בניו לא יפקיר לזר, אל ארץ צבי שבעריה, פה אמת עיר מדור לדור, שהיא צבונה וססונה, אמש תיב הערב בבגד יומה. טוב, עם התפילה הזאת לארץ צבי, אנחנו מסיימים. אני רוצה להודות לשניכם שהייתם איתנו, פלג נתנאל, תודה רבה שהיית איתנו, ביועד קפלן, תודה רבה גם לך. ואנחנו מסיימים, בעוד שעתיים תעבור מדינת ישראל לחגוג את הנס הגלוי של קיומה. דורות של יהודים חלמו להגיע לארץ ישראל, והנה לא רק שאנחנו יושבים כאן, אנחנו יושבים במדינה יהודית, בריבונות יהודית, מדברים כאן עברית, לא רק בתפילות, אלא גם בשיחות חול. יש פה לימודי תורה, ואנחנו מפתחים מדע, וחיילים יהודים מגינים על מדינת ישראל, ויש לנו ערבות הדדית, בעיקר בימים קשים, אבל לא רק. אנחנו חיים בתוך נס, ונתפלל שיקוים בנו הכתוב, אורך ימים אסביהו ואראהו בישועתי. תודה רבה, חג שמח שיהיה מחר.